עורך דין שוודי בשם הלמר טרפר, ממונה למנהל בנק. אשתו נורה חילצה אותו מצרה רפואית כלכלית כמה שנים לפני תחילת המחזה, כ3 שנים לפני תחילת המחזה, היא הייתה זקוקה ל4,800 קרונות בשביל לממן נסיעה רפואית לדרום איטליה. היא לקחה את הכסף בהלוואה בניגוד לחוק מעובד מושחת בבנק שנקרא קרוקסטד. איך יודעים שהיא ריפדה? כי על פי החוק חייבת להיות על החתימה של גבר, של אפוטרופוס, בסדר? והיא זיפה את החתימה של אבא שלה. אבא שלה נפטר ב-29 בספטמבר, תאריך ההלוואה היה 1 באוקטובר, זאת אומרת שעכשיו לקרוקסטד ביד יש מסמך שמוכיח, שחור על גבי לבן, שהיא ריפדה. היא חתמה במקומו? היא זיפה את החתימה שלה. אוקיי. אם המחזה שלנו מתחיל בערב חג המולד, נורה כולה שמחה מהמינוי החדש, היא יכולה סוף סוף לבזבז כסף כמו שהיא אוהבת, לקנות מתנות לכולם, לקנות דברים, בסדר? והיא שמחה וטוב לה עם המינוי של בעלה, פתאום מופיע קרוקסטד ומאיים על העניינים. הוא אומר, הלמר איים לפטר אותי מהבנק, אם את לא מחזירה אותי לתפקיד שלי, ועוד יותר מזה, שמה אותי במצב שבו אני יכול להיות העוזר האישי של הלמר, אני מגלה לכולם, מוכיח בעזרת המסמך, שאת זייפת ואת אז תהיי בצרות איומות ונוראות. בו הזמנית מופיעה בחייהם לינדה. לינדה היא חברת עבר של נורה, בסדר? חברה שלה בילדות, שהיה לה קטע עם קרוקסטד. בעבר היה להם קשר רומנטי בין לינדה לבין קרוקסטד. מה שמסבך את העלילה, אוקיי? ובמקביל, ידיד המשפחה, דוקטור רנק, מתוודה על כך שבמשך שנים הוא כבר מאוהב בנורה. אבל הוא מגלה לה רק עכשיו כי הוא עומד למות. אוקיי? זאת נקודת המוצא. שאלת המוקד של העלילה היא מה תעשה נורה, איך תחלץ נורה מהבעיה. יש לה כמה אפשרויות, נכון? היא יכולה להטיל את האחריות על בעלה, היא יכולה להגיד, לא יודעת, לא קרה, לא זה, להכחיש, היא יכולה לשלם לקרוקסטד, היא יכולה לבקש מלינדה שתעזור לה, היא יכולה לבקש מדוקטור רנק שיעזור לה, פתוחות לפניה כל מיני אפשרויות. מהלך העלילה זה נורה מנסה להיחלץ מהצרה שהכניסה את עצמה, בסדר? על ידי שהיא פותחת את כל האפשרויות. אבל בעצם המחזה דן בכמה שאלות יסוד, שעכשיו אתם תגידו מה הם, קאט.